חבר'ה, כמו שאתם רואים, הולך לצאת עדכון ב-15, שזה עוד 5 ימים, או 4, לא יודע מתי הסרטון יעלה. עכשיו אני מעלה כאן את הסרטון. והנה, כמו שאתם רואים, הם מסבירים כאן על העדכון שהוא הולך לעבור ב-15 בספטמבר, שזה עכשיו 10 בספטמבר, שזה ממש עוד 5 ימים, יום שלישי העדכון, וביום שלישי גם הולך להיות שידור חי. אני לא יודע בדיוק מתי השידור יעלה, אני לא יודע הכל. אני יודע לפני מתי הולך להיות השידור חי, הוא הולך להיות ביוטיוב, זה דבר ראשון, ככה גם אתם תוכלו לראות את העדכון אחרי זה, את העדכון גם אחרי זה, כאילו, במקום בשידור חי. אז זה מה שרציתי רק להגיד. הנה, כמו שאתם רואים, העדכון. אז נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.